סופי, תן לי משהו כזה. יאו, מחנק, אוקיי, באילנות, יו. שוב הגיע הרגע שמחכים לו כל השנה למחנק אילנות הכי טוב במדינה. עובר דרך השער ונכנס לאווירה, וידוע שאילנות הכי טובים בהנהגה. הקוקוריקו ברקע ופתאום כל השבט מתחיל להשתגע, שם את הכובע ורוקד בהרקדה, איזה כיף תמיד שיש מנה שנייה. המבינים פה מטורפים, מדרך הים הפיראטים באים. שבוע לפני כבר כיוונתי שעון, את הפרסית אני אקח במקום הראשון. אילנות הגיעו אז היה הרועד, אם אתה לא אצלנו בוא נסביר לך איך זה עובד. מחנק ארקייד 24 הוא כה אדיר, שר את המורל ויש פה פטל נדיר. אז תכינו את התיק, תחממו את הגרון ותתחילו כבר להיכנס כאן לשיגעון. מחנק באילנות. אני לוקח את החבל וקופט במחנק, שמה את החכי למסתר במחנק, שר את המורלים וקופץ עד השמיים, ולא שוכח לקחת עוד שלוק של מים. קרמל ותידר מקנים בי, אפיק וצופית מעריצים, תיחופים ולא מבואסים ומקשים מהצד מסתכלים כי אילנות הגיעו אז היה הרועד, אם אתה לא אצלנו בוא נסביר לך איך זה עובד. מחנק ארקייד 24 הוא כה אדיר, שר את המורל ויש פה פטל נדיר. אז תכינו את התיק, תחממו את הגרון ותתחילו כבר להיכנס כאן לשיגעון. מחנק ארקייד 24 הוא כה אדיר, שר את המורל ויש פה פטל נדיר. אז תכינו את התיק, תחממו את הגרון ותתחילו כבר להיכנס כאן לשיגעון. מחנק באילנות. ואז שהחניך יחזור הביתה הוא כבר לא יהיה אותו דבר, והוא יהיה לעד פיראט ירוק צהוב בדם. ידוע שהשבט הכי חזק בהנהגה יזכור ש... מחנק ארקייד 24 הוא כה אדיר, שר את המורל ויש פה פטל נדיר. אז תכינו את התיק, תחממו את הגרון ותתחילו כבר להיכנס כאן לשיגעון. מחנק באילנות. גולני, בור, גדות, נאות פרס, חנית, גושן, גיבור, גל, גורילה, גורן, גבע, מחנק, ארקייד.